אהלן חברים, החלטנו לעשות איזה משהו קצת, נראה אם נתמיד בו, אבל נתמיד בו בעזרת השם. פינת עקרת המצוק, אז היום אנחנו פה במצוקי פרול, מתחת להר ברכה. מכנים בברכה על ההר ויורדים למטה קצת בשביל ג'יפים, ואז הולכים למטה בעקבות האורנים היבשים, ותראו איזה נוף מדהים יש פה. כמה מילים על המצוק, המצוק עצמו לא מבולט, אין יותר מדי צורך, פחות ממליצים להגון על האורנים. יותר ממליצים להגון פה על הסלעים, על הגשרי סלע שיש פה, ויש פה הרבה. הגלישה עצמה היא גלישה של 30-35 מטר, יש פה כמה סוגים, מדורגים, ישרים. אנחנו ממליצים על המדורגים, זה מגניב, זה יפה, ויש כמה נביעות. מה צריך להביא? זוג חבלי 50 יכולים להספיק פה בכיף, אבל תביאו איתכם כמה חבלי הגינה בודדים כדי שתהיו יותר בטוחים ומסודרים. זהו, תהנו. תבוא עם קסדות על הראש, שווה לבוא בליווי נשק, כי מה נעשה, פה זה כבר קל לי למטה, אנחנו לא תמיד יודעים מי ירצה חס וחלילה לבוא, אז אנחנו לוקחים סיכון. תבואו, מדהים פה. תראה את הכבשים רצות. יש פה כבשים.